חזרנו לכאן כדי להישאר לתמיד. לא תהיה יותר עקירה של יישובים בארץ ישראל. לא יעקרו יישובים. אגב, זה הוכח שזה לא עוזר לשלום. עקרנו יישובים. מה קיבלנו? קיבלנו טילים. ובכן, זה לא יהיה יותר. אני אומר את זה למנהיגים הזרים שבאים לכאן. אני אומר להם, דמיינו שעל הפסגות הללו, שחולשות על גוש דן, דמיינו שהיו פה כוחות האסלאם הקיצוני. זה היה מסכן אותנו, אבל זה היה גם מסכן אתכם, את כל שכנינו, את האזור כולו, למעשה את המזרח התיכון כולו, משום שמגרעינים כאלה צומחת רעה. לאור כל מה שמתרחש סביבנו במזרח התיכון, אפשר רק לדמיין את התוצאות, אבל קודם כל עלינו, על כביש 6, על שדה התעופה הבינלאומית בן גוריון. ולכן איננו מוותרים, איננו מרכינים ראש, איננו מתקפלים, אנחנו שומרים על השומרון.